משמעותי וגדול לא פחות מחלקן של כל המדינות השכנות. ועוד אני מאמין שאנחנו הולכים סחור, שאין סיכוי שעוד מלחמה תעזור, ושכל הדיבורים על מאבק בטרור תכליתם רק להרשים את העולם הנאור. אני מאמין שרוב על השקיעה בחינוך, שסדר העדיפויות מוכרח להיות הפוך, שמשכורת הבכירים היא שערוריה, שצריך לפרק ולהזיז את הקריה. אני מאמין שאין פה שוויון, שהגזענות שבתוכנו תוליד את האסון, שאם לא נתעשת לא נתחיל להבין, ספק אם נוכל לחגוג עוד 60. וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, ואני לא יכול לסחוב את המשקולת, תעזור כל מקום שאלך, ואני לא יכול לסחוב את המשקולת, תעזור כל מקום שאלך. הפסידו בוחדות מכספי ציבור לרכוש זמן שידור בכל הערוצים עד שהם יתחילו להראות רווחים. אני מאמין שחייבים בעדיקות לתמוך בעקביות בפעילות תרבות, ואם יש בעיה את התקציב לבסס, תנו לי את הכסף אני אנווה. אז המוסר ערכים מלא תובנות, הוא אוסף את עצמו מתחיל לעשות, מקים עמותות, משתתף בהפגנות, מגייס את המשאבים, מתדרך את הפעילות, מצטלם ומסביר צריך ומה כדאי לעשות אחרת, כמה הפתרון נמצא ממש סביב הפינה, וכמה קל יהיה רק רוצה לשנות את התמונה. זה לא מזיז לאף אחד את התחת, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת,